הלאה חברים, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים. רבותיי, אני רוצה להכריז בזה שאני פותח קבוצת טלגרם. כמו שאתם ביקשתם רבותיי, אני אראה לכם את הסרטון האחרון, את התגובות שהיו פה, כמה אנשים רוצים להצטרף לקבוצת טלגרם ICO מיום ארבעה ימים שהעליתי את הסרטון הזה. תראו כמה תגובות, לא לדבר על תגובות בוואטסאפ וטלגרם שקיבלתי. אתם רוצים, אני פה בשבילכם, ונעשה, ננסה. זה דורש ממני המון המון דברים שאני לא רוצה להתעסק איתם, לכלוכים, פוליטיקות וזה, לא מתאים לי, אני לא כזה. אז אני אנסה לעשות את זה בזהירות, תכף אני אראה לכם את החוקים, ונראה איך זה מתגלגל. אני אופטימי, יהיה בסדר. כדאי לכם להישאר עד סוף הסרטון, כי בסוף הסרטון גם אני אתן לכם איזה טיפ על איזה מטבע חדש, לא חדש, מטבע, לא ICO כבר נסחר, אבל שהולך לדעתי לעשות פלאים. חכו עד הסוף, לאט לאט, יש לנו הרבה דברים בסרטון הזה, תהיו מרוכזים, תעזבו את הכל, סתם, מה שאתם רוצים. בקיצור, קודם כל אתם הולכים לטלגרם, telegram.org, מורידים את האפליקציה של הטלגרם בפלאפון, בדסקטופ, מה שאתם רוצים, יש לכם יוזר עם הטלפון, הכל בסדר, מאוד פשוט, חצי דקה הרשמה, הכל בסדר. כל הדברים שאני אדבר עליהם, כל הלינקים יהיו בתחתית הסרטון הזה, אז לא תתקשר אליי, איפה זה, איפה זה, הכל בתחתית הסרטון, אם זה ביוטיוב, תלכו ליוטיוב ותראו את כל הלינקים. אז אתם, בלינק הראשון שלכם יהיה בעצם להירשם לקבוצת הטלגרם. אז הקבוצה, אני בחרתי לשם קריפטו ICO, נראה לי נחמד, סבבה וגם מתאים לקבוצה. אז אתם צריכים למנות בעצם את הטופס הזה, שם, אימייל, טלפון. כמו שאמרתי, כשאני פותח את הקבוצה, אני אבקש מכם תרומה חד פעמית, כמה שאתם רוצים, לא נכנס לזה, רק בשביל שאני מתעסק עם זה וזה. כל מי שדיבר איתם ואמר, אתה צודק, בטח, נתרום, חבל, מה? סבבה. אז תרומה בסך כמה אתם רוצים לתרום. אתם יכולים לתרום בביטקוין או באתריום, מה שאתם רוצים, אוקיי? אתם רושמים כמה שלחתם, אתם צריכים קודם לשלוח. כמה שלחתם, באיזה מטבע אתם עושים את זה, מאיזה ארנק שלחתם את זה, את הטרנזקשן איי-די, גם באיתר וגם בביטקוין, שאני אוכל לזהות אתכם, שמשתמש בטלגרם, בגלל זה אמרתי לכם קודם, אתם צריכים לפתוח יוזר בטלגרם, ואתם מאשרים פה שקראתם את התקנון. תכף אני אכנס לזה. מאשרים, שם מלא, סאבמיט, זהו. אתם, זה יגיע אליי הטופס, אני אזהה את השם משתמש עם התרומה, אראה שזה נכון, ואשלח לכם לינק להצטרפות לקבוצה. אוקיי? זו קבוצה סגורה, אז זה מה שיהיה. בכל מקרה, אתם מבקש מכם לקרוא את התקנון. אז תמיד אנחנו לא קוראים את התקנונים, בינינו, נכון? לא קוראים. אבל עכשיו אנחנו נקרא יחד איתי, כי זה מאוד חשוב. אז תקנון. קודם כל, רבותיי, אתם יודעים שהשקעה ב-ICO היא השקעת בדרגת סיכון גבוהה ביותר, וכל מי שמשקיע דרך הקבוצה מבין כי אין כל התחייבות לרווח כלשהו. ההמלצה היא לא לסכן כסף שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להפסיד. זה אתם יודעים. אבל זה באדום, זה בהתחלה, בלי טענות בבקשה. אז המטרה העיקרית של הקבוצה היא להשקיע ב-ICO שיש להם פוטנציאל גבוה להחזר ROI, החזר על ההשקעה, ROI טוב, ולתת לנו עסקה טובה. המטרה המשנית של הקבוצה זה להפוך לפלטפורמה לדיון בפרויקטים שאנחנו מושקעים ביחד, ללמוד ולעזור אחד לשני, אוקיי? חכו, תהיו איתי בבקשה. לכן החוקים הבאים יכולו על הקבוצה, תקראו אותם בקפידה. אני בעצם אחכה להודעות מהקריפטו טריידר, ואני כבר אומר לכם, עוד לדעתי שעה או בשעה הקרובה הולך לפרסם ICO חדש, אז כדאי לכם להצטרף לקבוצה כמה שיותר מהר. אני לא יודע על ה-ICO זה שום דבר, אני יודע שלא צריך לעלות מסמכים, וגם תושבי ארצות הברית יכולים לעשות את זה. הוא הודיע לנו את זה, אוקיי? אז אם הייתם חברים בקבוצה שלי, אז כבר הייתי מודיע לכם את זה. אז כדאי לכם, בסדר? אז כשהוא מעלה סרטון, אני גם מעלה סרטון מיד כשאני אוכל, רבותיי, בהקדם האפשרי. יכול להיות שזה ICO שעוד שעתיים נגמר, ואני לא אספיק לעשות סרטון. סורי, זה מה שהיה. אני גם עובד, אתם יודעים, אם מתפרסם בערב בדיוק כשאני בעבודה, מתפרסם איזה ICO ואני לא יכול לעשות סרטון, אני לא יכול לעשות סרטון. מה שאני לא יכול, אני לא אעשה. מאוד מאוד פשוט. כשאני יכול, אני אעלה סרטון. גם תמיד שמורה לכם הזכות להצטרף לקבוצה שלו עם תרומה אליו, ולעשות את זה הכל בלעדיי. אני רק מתווך קטן שרוצה לעזור לאנשים שקצת קשה להם עם האנגלית, קצת יותר רוצים תמיכה, זה המטרה שלי פה. אני לא הולך להיות מיליונר מזה, גם תבינו, אני לא הולך להרוויח מזה כלום מלבד התרומה שלכם. ואני אכיר אנשים מדהימים, כי אני מדבר עם אנשים מדהימים שממש כיף לדבר איתם. בקיצור, אז
הוא מעלה סרטון, אני מעלה סרטון, במקרה וההשקעה היא בצורה של פול, זאת אומרת שהוא נותן לנו מספר ארנק שלשם אנחנו שולחים את הכסף, כן? גם אני עושה את זה, כן? שולח את הכסף אליו, אז אני לא סגור על העניין הזה, אבל כנראה שאני אתן לכם את הלינק, את המספר הענק הזה, תשלחו אליו, כל העסקים יהיו דרכו. אני לא בטוח שאני אעשה את זה ככה. יכול, רוב הסיכויים שאני אעשה את זה ככה, אתן לכם את הענק שלו, תשלחו לשם, אתם צריכים למלא איזה טופס, אני אבדוק את זה יותר בדיוק. במקרה שאי אפשר לשלוח לו, כי אתם לא חברים בקבוצה וכאלה, אני אקח את זה על עצמי, אני אתן לכם ארנק, מספר ארנק, אם זה איתיריום, ביטקוין, לא משנה מה, שאתם, ואני אעשה לכם טופס כמו שראיתם, מאוד דומה, שאני שם כזה וכזה, שלחתי כך וכך, הנה הטרנזקשן, כל הדברים האלה, הכל יהיה בטופס, ואני אקבל את הכסף שלכם, ופה יש סימן שאלה גדול. מי שלא סומך עליי רבותיי, שיסגור את הסרטון הזה, חבל הזמן. אין פה, אני לא יכול לשכנע אתכם שאני אמין. אני, זה מה שאני עושה, בסדר? אני לא רוצה לשכנע אתכם. אני אומר לכם שאני אמין ואני לא מתכנן לעשות שום דבר עם הכסף שלכם, מלבד לנסות לעזור לכם להשקיע שם. מי שלא מאמין לי, וזה בסדר, זה בסדר, אל תצטרפו, זה בסדר גמור, אל תשלחו לי את הכסף, הכל בסדר. מי שמאמין, יודע שהוא מאמין, ושולח לי את הכסף, אני את הכסף הזה אשלח לקריפטו טריידר, הוא ישלח לי את כל הטוקנים, אני אחלק את הטוקנים. זה לוקח זמן, לא מיד הטוקנים באים, לפעמים זה עד סוף ה-ICO, לפעמים זה מיד, לפעמים זה שנכנסים לאקסצ'יינג, כל מיני דברים, לא משנה. ברגע שאני אקבל את הטוקנים, ייקח לי יום יומיים, או תלוי כמה אנשים יהיו, קחו בחשבון, אני אתקן כל דבר בטלגרם בקבוצה, קיבלתי את הטוקנים, אני מחלק אותם, כך וכך. גם לא רבותיי, היו בעיות עם חלוקת הטוקנים, כי עד שה-ICO שלח לו את הכל, שלחו לו רק 50%, זה דברים שאתם צריכים להבין שקורים, אז לא לנפח את המוח, בסדר? זה קורה, לא להתרגש, אבל אם אתם לא סומכים עליי וחושבים שאני אקח את הכסף, אל תעשו את זה. אם יש לכם ספק הכי קטן, אל תשלחו לי כסף. לא רוצה את הכסף שלכם, באמת, באמת, באמת. אז שלחתם לי את הכסף, אני שלחתי אליו, הוא קיבל את זה, אני אמלא את הטופס, כך וכך איתר שלחתי לך, הוא שולח את הטוקן, ברגע שאני אקבל את הטוקנים, אני כמובן אפזר אותם לכם, וכמובן אתמוך איך אנחנו מצרפים את הטוקנים למה איתר או וולט, כל הדברים האלה, תוכלו לשאול אותי, בסדר? אז תחשבו לפני ששולחים את הכסף, אם אתם סומכים על לונדי, כן או לא. בסדר? סבב. אז אם זה פול, אני אדבר איתו איך אנחנו נעשה את זה. במידה והוא, ה-ICO הקרוב למשל בשעה הקרובה לא יהיה עם פול, אז כל אחד בעניין שלו, זאת אומרת אנחנו נעשה, אני אתן לכם ארנק איתר שלי או ביטקוין, ואתם אתם תשלחו לי את הכסף אם תרצו, וחלוקת הטוקנים תהיה באחריותי. בסדר? במידה ומצאתי ICO שאינו של קריפטו טריידר, כן? CT קריפטו טריידר, אני אציין זאת במפורש. יכול שיהיה ICO נחמד של, שנראה לי מגניב, ואני אגיד לכם, זה לא שלו, אתם לא חייבים, וכך וכך, ואין פה איזה דיל, כי קריפטו טריידינג מסיר לנו דיל, אני אציין את זה, ומי שרוצה כן, כן, לא, לא. עכשיו אני אגיד לכם את החוקים שנמצאים אצלו, אצלו בקבוצה, אתם רואים? אני תרגמתי את זה, קצת הוספתי וכאלה, אבל אני רוצה, חשוב לי, שנעבור על זה. אל תנסו לחתור לעסקאות מאחורי הגב של הקבוצה. איסור מוחלט לפנות לאנשי ה-ICO אחרי שעשינו את העסקה ולהגיד, בוא נעשה אתכם עסקה יותר טובה. זה לא יהיה נסבל רבותיי, ואני לא אהיה סבלני. אם אני אשמע על מישהו שעשה את כזה, אז אני אגיד לו תודה רבה, קח גם את התרומה שלך, אני לא צריך בקבוצה שלי, אתה לא צריך להיות. אני מנסה פה להקים קבוצה של אנשים שהם אמינים, שאכפת להם אחד מהשני, שהם סבלנים אחד לשני, והם לא באים ללכלך כמו רוב הישראלים. להגיד דברים לא טובים, מנסות לעשות מניפולציות, זה לא אני חבר'ה. אז בבקשה, להתנהג בהתאם. מי שמעוניין לקבל עסקאות יותר טובות, הוא יותר מוזמן לעשות את זה בעצמו, אבל לא לגבי הקבוצה. אל תנסו לנהל מסע ומתן על כל עסקה פוטנציאלית עם כל אחד בשם הקבוצה שלי. זאת אומרת, אם אתם ראיתם איזה ICO, אתם תבואו, חבר'ה, יש לי 400 איש בשמנו, בשם הקבוצה, אתם מציעים לעשות משהו. אל תנסו את זה, כי זה ידפוק את הקריפטו טריידר בעסקאות שלו. אני לא מוכן לעשות את זה עוד פעם. אני לא אהיה סבלני, בן אדם, אני אחזיר לו את התרומה ואני אעיף אותו מהקבוצה, לא טוב לי. אנחנו אנשים ישרים.
אם אתם רוצים, טוב, זה אני אמחק את זה מפה, הוא ביקש ממני לא לשלוח לאנשים, אז בואו נמחק את זה. הלינק, לא חשוב. אז אל תפנו ב-ICO חדשים, אתם רוצים באופן אישי אליו, בבקשה. בואו נתמייג בפרויקטים שאנחנו מעורבים כקבוצה, אין קידום של פרויקטים אחרים. אל תשימו לינק שותפים, שיווק שותפים, הנה ICO חדש, כדאי לכם. לא רוצה לשמוע על זה, זה לא מטרת הקבוצה הזאת, יש מיליון ואחת קבוצות אחרות שאתם יכולים לעשות את זה. לא רוצה לראות שום קישורים, שום מזכורים של פרויקטים אחרים, אני לא רוצה. אפשר לשאול את דעת הקבוצה מה דעתכם על ה-ICO הזה, אתם יכולים לעשות את זה, מילה וזהו. לא להתחיל לעשות שרשור של פוסטים על ה-ICO הזה, לא מוכן. אל תתקשרו אליי או לקריפטו טריידר, לטלגרם, אני אשמח שאני להכיר כל אחד מכם, אבל רבותיי אין לי זמן, אל תתקשרו. אליי אתם יכולים להתקשר, כן, אתם מתקשרים וזה, אבל לא להציק, חבר'ה, לא להציק. תהיו נחמדים לזה, זה לזה, וזה הסעיף בעיניי הכי חשוב. בבקשה תעשו כבוד לכל חבר בקבוצה, אנשים זכאים לדעה משלהם, אז בואו נכבד אחד את השני, לא לקלל ולא להעליב. אני לא אהיה סבלני לזה. ובאמת רבותיי, מי שיתחיל לעשות דברים כאלה, אני מוציא אותם מהקבוצה, ואם יהיה יותר מדי כאלה, אני פשוט אסגור את הקבוצה. זה בסדר, הכל בסדר. אני, זה לא ה-state of mind, אני לא חושב ככה, לא באיך... אנשים אחרים לא טובים, או להגיע לדברים, באמת מילים מלוכלכות, לא בשבילי. במהלך זמן עסקה, שאנחנו עושים עסקה, נגיד ה-ICO נגמר מחר, ואנחנו בתוך העסקה, נכנסנו ל-ICO הזה, אני מבקש שהשיחות יהיו רק על ה-ICO הזה, אם יש שאלות, טענות, מענות, תשאלו על ה-ICO הזה, עד שהעסקה תיגמר, כן? כמו כן, תשמרו על זה בשקט בינינו. רק הקבוצה. אני לא רוצה שכל אחד ידע פה על ה-ICO הזה, אז בבקשה תשמרו על השיחות רק על ה-ICO הזה ורק לנו בקבוצה. אז חברים שלא יקפידו, הקרים יוצאו מהקבוצה ללא עזרה, אני לא אזהיר אף אחד, אתם תעשו את זה, אתם פשוט תהיו בחוץ. מכאן שמעתה ואילך לא יפרסם סרטון ציבורי להודעה, ציבורי להודעה על ה-ICO, רק סרטון פרטי, זאת אומרת, אני אעלה את זה ליוטיוב עם לינק פרטי, ואני את הלינק הזה אפרסם בקבוצת טלגרם, שרק אתם תוכלו לראות את זה ראשונים, ולהחליט אם אתם מצטרפים או לא, אוקיי? אני לא אעשה את הווידאו הזה ציבורי. מכיוון שאנחנו רוצים לשמור על פרופיל נמוך, שרק החברה הקבוצה יראו את הסרטונים, זה גם ימנע מאנשים לדעת שיש עסקה, כי אין וידאו מהערוץ שלי שמדבר על זה. זה לא יהיה ציבורי, אף אחד לא ידע, רק אתם. סרטונים הם פרטיים ואתם לא רשאים לחלוק אותם בשום מקום. אני לא רוצה לראות סרטון שהעליתי פרטי שהוא מפורסם בפייסבוק או בזה, מי שיעשה את זה, בום. אחרי שה-ICO יסתיים אני אעשה וידאו ציבורי שמדבר על הפרויקט, איך זה צריך להיות. והוידאו הזה אתם יכולים לשתף אותו כמה שאתם רוצים כדי להרים את המטבע כמה שיותר ולעשות אותו חיוני ושהמחיר שלו יעלה, כן? חברי הקבוצה צריכים לתרום זמן כדי לקדם את הפרויקט שאנחנו מושקעים. אני אשמח מאוד, זה לא חובה, מי שיכול באמת לפרסם את ה-ICO אחרי שנגמר. השורה התחתונה היא, אם נשאר מאוחדים ונפעל לפי הכללים שאתם כרגע קראתם איתי ביחד, וההמלצות, השנה הקרובה שלנו, 2018 ואילך, תהיה מאוד מאוד מוצלחת. זה אני אומר לכם. הכוח שלנו זה באחדות שלנו, תזכרו את זה, אוקיי? אז אחרי שחפרתי לכם תקנון ועניינים וזה, אתם קוראים את התקנון, מסמים, שם מלא, סאבמיט, ומגיע אליי היוזר שלכם מהטלגרם, כל הכסף, כל הארנק, תרומה, אני מקשר בין בן אדם לבן אדם, מבין שזה שולח לו לינק לקבוצה, צ'ק, הוא בפנים. בסדר? סבבה. וואי, זה לא היה קל. אז רבותיי, זה עשינו, בואו נלך, אז זה מי שרוצה לקרוא את החוקים של קריפטו טדר, אותו דבר כמעט אחד לאחד, לא הוספתי שום דבר, רק דברים שאנחנו נבין אותם קצת יותר. בסדר? סבב. מילאתם את הטופס, פתחתם טלגרם, דיברתם עם לונדי, שלחתם כסף, קיבלתם לינק, הצטרפתם לקבוצה, אוקיי? מאותו רגע, ברגע שיש סרטון, אני מעלה רק לקבוצה הפרטי ביוטיוב, ואנחנו יכולים לצאת לדרך. רבותיי, ה-ICO שהוא נותן, ממוצע של 1,200%. תענוג. אוקיי, סבבה. זה עד כאן, מאוד פשוט, חיכיתם לסרטון הזה, הנה יצא, אתם מוכנים, אנחנו כקבוצה מוכנים לצאת לדרך, אוקיי? סבבה. קודם כל, קבוצת הטלגרם שנוכל להיכנס ל-ICO המהר שהולך להתפרסם בקרוב, אז תעשו את העברות של הכספים, כמה שיותר מהר, איתיריום, ביטקוין, מה שאתם רוצים, תעבירו כסף, אני אצטרף אתכם לקבוצה, ונתחיל לעשות עניינים רבותיי, אוקיי?
אז שיהיה לכולנו בהצלחה, אני מאוד מאוד מתרגש לקראת הפתיחה של הקבוצה הזאת, נראה איך זה הולך, אני מקווה, אני בטוח שילך טוב עם אנשים טובים, רק דברים טובים קורים, אוקיי? אז חבר'ה, תודה שצפיתם ואנחנו נתראה בסרטון הבא, או בעסקה הבאה, יאללה ביי. I feel good. I knew that I would not. I feel